יישפך. בוקר טוב ושבוע טוב. אנחנו מקיימים את ישיבת ועדת העבודה והרווחה, י"ב באדר תשפ"ג. הנושא הוא דיווח המועצה הארצית לביטחון תזונתי לשנת 2022 בהתאם לסעיף 18א לחוק המועצה הארצית לביטחון תזונתי תשע"א. אנחנו נפתח בדיווח של יושב ראש המועצה הלאומית לביטחון תזונתי שייתן לנו מצגת על המצב של הביטחון התזונתי. אני רוצה לומר כמשפט פותח שאחד הדברים שגיליתי כשהייתי בוועדה לפניות הציבור, אדוני הפרופסור, זה שפקידים מסוימים ומאוד בכירים במנגנון השלטוני אמרו שבעצם אנחנו לא צריכים לדאוג לתזונה של הציבור. אנחנו צריכים לאפשר כלים שאנשים יוכלו להזין את עצמם, ומי שלא יכול, אז שוב כלים ואנשים שיעזרו להם. בכל אופן, הלוז, העיקר, הנשמה של עניין הרווחה, אותם פקידים כופרים בעיקר. אומרים לא, מה פתאום? מנגנון ועוד מנגנון ועוד מנגנון. זאת אומרת, הפקידים מתפרנסים יפה מזה, זה בסדר. לא כולם, בדרך כלל זה גם לא מספיק. אבל העניים והנזקקים לביטחון תזונתי הם בקצה, קוראים לזה שרשרת המזון. פה זה מזון תרתי משמע. לכן אני אשמח לשמוע את הגישה שלכם לעניין של הביטחון התזונתי. אז בבקשה, אדוני הפרופסור. קודם כל אני רוצה להודות לך, יושב ראש הוועדה, על כינוס המפגש הזה, כי הוא באמת, שלחנו את הדוח לפני שבוע, והנה אתה כינסת אותנו בדחיפות, ואני חושב שהנושא מחייב דחיפות, כי אחד מהשאלות שנשאלות במבחן של ביטחון תזונתי, שמהדהד לי, השאלה הזאת מהדהדת לי בראש כל היום, זה האם הילדים שלך נשארו ללא אוכל יום שלם, ובאיזה תדירות. עכשיו, ולא בגלל שבהזנחה, פשוט כי לא היה לך אוכל לתת לילדים שלך. עכשיו, מי מהאנשים שיושבים פה יכול לתאר את התחושה הזאת, גם של הילדים וגם של ההורים, שהורה אין לו לתת אוכל לילדים שלהם ליום אחד שלם. וככה אנחנו מגיעים לזה שיש בישראל 260,000 משפחות בחוסר ביטחון תזונתי חמור, שזה אחד מהשאלות האלה. שתיקתם של המשפחות האלה מהדהדת היום, וכמו שאתה אומר, הם בסוף הם המודחים ביותר, המודרים ביותר, וגם המושתקים ביותר. אנחנו לא שומעים את הקולות שלהם, אנחנו שומעים הרבה קולות של אנשים שמדברים בשמם, אבל את כל קולותיהם לא נשמע כאן, כי הם מתים מבושה. אתה יכול לחזור על המספר? 265,000 משפחות לפי המחקר של אי ביטחון תזונתי חמור. חמור. כמה נפשות זה? אנחנו מדברים על משהו כמו, בחוסר ביטחון תזונתי, קרוב למיליון. קרוב למיליון. לא כל משפחות. המדינה זה 9 מיליון, נכון? כן, נכון, אנחנו מדברים על 16.8% מהמשפחות בישראל. אנחנו מדברים על מאות אלפי ילדים שמגיעים במצב הזה לבתי ספר. ולכן המועצה והחוק הזה שבעצם יסד את המועצה הלאומית לביטחון תזונתי, שנחקק ב-2011, בא לייצג את הנושא ברמה ממשלתית באמצעות גוף סטטוטורי שמייעץ לשר הרווחה, ובאמצעותו גם לשר הרווחה, שר החינוך ושר הבריאות, להביא לממשלת ישראל פעם בשנה נייר מדיניות שיקדם את הנושא של ביטחון תזונתי ברמה לאומית. הדבר הזה לא קרה בעבר, בגלל שאני חושב שהנושא לא היה מספיק באמת על סדר היום הציבורי. אני הייתי מצפה באמת, גם מהממשלה הזאת, וגם באמת העלינו את זה בממשלה הקודמת, ללכת לתחום הזה עם אותו שכנוע פנימי שיש היום לרפורמה המשפטית, לבטא את הרפורמה. אני יושב ליד מנדי. אפשר? רצונו של אדם כבודו. אני גם לפרופסור סטריאר. נכון, אז בעניין הזה באמת נהניתי לעבוד, ונעניתי להזמנה של חבר הכנסת מאיר כהן,
לבוא ולמלא את התפקיד הזה, שאני חייב להגיד הוא בהתנדבות, הוא תפקיד לפי החוק, הוא תפקיד התנדבותי, אבל זה התפקיד הכי חשוב שאני חושב שאני יכול לעשות היום במקום הזה אחרי שנים שאני חוקר את נושא העוני. אני חייב לברך גם את מאיר וגם את השר החדש יעקב מרגי. אני חייב להגיד שהתברכתי, שניהם ליבם במקום הנכון. ואני חייב להגיד שבעניין הזה, וזה חדשות טובות, היה קונסנזוס מלא, שהנושא של ביטחון תזונתי הוא נושא לאומי שצריך לקדם אותו. עכשיו אני אגיד כמה נתונים. לפי החוק, אולי באמת אחזור לחוק, יש 3 תפקידים למועצה הלאומית. אחד זה באמת גוף מייעץ. הנושא הוא אכיפה ומעקב אחרי תוכניות שונות שיש בתחום הזה. והנושא השלישי, התפקיד השלישי, זה להביא מודלים חדשניים לקידום מדיניות חברתית לאומית בנושא של ביטחון תזונתי. אולי נתחיל בסעיף 3, אדוני. אז אני אגיד, למשל, בסעיף 3, ופה אני רוצה לבשר משהו אני חושב שרוב החברים פה לא יודעים, אבל בהמשך גם לעניין של השר הקודם מאיר כהן והשר הנוכחי, קיבלתי מכתב, ייפוי כוח, להקים ועדה לאומית לנושא של ביטחון תזונתי, שתייעץ לממשלה תוך חצי שנה להביא לדיון של ממשלת ישראל מתווה לאומי שכולל את כל הסוגיות של ביטחון תזונתי. וכל הסוגיות הן סוגיות של הקשר ההדוק שיש בין עוני לביטחון תזונתי, הנדיבות או אי נדיבות של הקצבאות, שכר מינימום, הנושאים של הצלת מזון, תזונה בריאה וכו' וכו'. יש לפחות 10 נושאים שנלווים לנושא הזה. אז אנחנו נשמח ובאמת שאחד מהמפגשים יהיה בנוכחותך, שגם אתה תהיה שותף לנושא הזה, כי הייתה הסכמה, גם ששאלתי את השר הקודם מאיר כהן שנמצא פה, שאלתי אותו, תגיד, אולי אני לא מבין, אבל אין מדיניות, נכון? הוא אומר לי, כן, אין מדיניות, יש פה תוכנית, שם תוכנית וזה, אבל אין תיאום בין משרדי. עכשיו, במועצה יושבים גם נציגי המשרדים הנכונים, הקשורים לנושא, ויש לנו הזדמנות באמת לבנות גם את התיאום הבין-משרדי בנושא של ביטחון תזונתי, ויושבים פה גם נציגים של משרד הרווחה, משרד הבריאות, משרד החינוך, באמת המשרדים החשובים, גם משרד החקלאות שאני לא רואה אותם פה, ומשרד האוצר שזה הכי חשוב. כן, נמצאים פה משרד החקלאות. אוקיי. אז אולי באמת לגבי הנתונים, אם אתה יכול להחליף... אז ביטחון תזונתי, אז אני אולי תמשיך עוד אחד, אני רוצה להגיד מה זה קשור. קשור אחד, הנושא של נגישות. האם לאנשים יש נגישות אם יש להם כסף לקנות, אתה דיברת מאוד יפה על זה שרוצים לתת כלים לאנשים. במקרה הזה, גם אנשים שיש להם את הכלים לעבוד, אנחנו מצאנו שבמחקרים, 50% מהאנשים שהם חוסר ביטחון תזונתי, הם אנשים שעובדים. הם אנשים עובדים. היום אדם שחי בשכר מינימום, ויש לו 2 ילדים או 3 ילדים, הוא צריך לעבוד לפחות אחד מהם 145 שעות בשביל לקנות את סל הבריאות, סל המזון הבריא שמומלץ על ידי משרד הבריאות. משרה מלאה של אחד מבני הזוג, רק בשביל לקנות את המינימום שהם צריכים לקנות בשביל לשרוד את זה. זה אומר שגם שוק העבודה היום, כפי שהוא קיים, הוא איננו מאפשר לאנשים עובדים להביא מזון לבית. ואחד מהנקודות המאוד חשובות בחוסר ביטחון תזונתי זה היציבות, תחושת הביטחון שאתה בסופו של החודש אתה תביא מזון לילדים שלך. ולכן חוץ מהנושא של הנגישות, שאין לנו בעיה של זמינות בישראל של אוכל, במקומות אחרים יש בעיה של זמינות, אז אנחנו מדברים על השימוש, על הזמינות, הנגישות והיציבות במתן. המוסד לביטוח לאומי הוציא 3 דוחות בנושא של חוסר ביטחון תזונתי. אדוני, בזמן האחרון היו 2 תקופות קצרות, שבתוך המרכולים בסופרים היה חסר מזון מסוג שהוא, ואני לא יודע איזה גורמים כלכליים היו מעוניינים שיהיה מחסור, ואפילו בבתי המרקחת היה מחסור של תרופות מאוד מצויות, אקמול וכאלה, וחשבתי לעצמי מה יקרה אם חלילה יהיה מצב משברי
שזה יכול לקרות, כי מאז שאני בארץ, מאז שהייתי ילד, אני לא זוכר דבר כזה שחסר מזון במכולת. מה שהיה. זה אחד באמת חלב, התכוונתי למוצרי חלב. אחד מהאנשים כאן שנמצאים ידבר גם על הנושא של הבטחת המזון. אני חושב שזה הבטחת המזון. כי אמרת שזמינות קיימת. כן, יש איזה קיימת. כוכבית, כן. בהשוואה למקומות שבאמת יש עוני גדול, אז עדיין אין לנו בעיה כזאת, אבל יכול להיות שבתקופה של משבר יש כאלה שמתריעים שהמחסנים של ישראל מספיקים רק לחודשיים. אם יהיה לנו באמת משבר מאוד גדול, אין מספיק הגירה של דגנים בישראל כדי לספק לאוכלוסייה. אני חושב שאחד נכון, מכון יסודות עוד ידבר על זה. על כן, אני רוצה עוד באמת להגיד מה הם ההמלצות, כי אני חושב שחשוב מאוד שנתרכז בהמלצות. אז אולי אתה יכול ללכת לסוף כדי שאני אתן גם מקום לאנשים אחרים לשוחח, נכון. לדבר. המלצות מדיניות אתה מדבר? כן. אז הדבר שאני חושב מאוד חשוב זה קבלת החלטות המדינה לקידום מדיניות לאומית מקיפה בנושא. אנחנו מדברים הרבה היום על כל מיני נושאים משפטיים וכולי, אבל אין בישראל חוק שמבטיח הזכות למזון, ואני חושב שזה אחד מהדברים שאנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו מקדמים המזון כאחד מהזכויות הבסיסיות של האנשים בישראל. אני רוצה להגיד, אדוני, שב-2004 אני הגשתי הצעת חוק, בעצם זו הייתה הצעה לסדר לקראת הצעת חוק, לחלוקת תלושי מזון, כמו פודסטמפ, כמו שיש בארצות הברית. ואז אני חשבתי שזה מאוד חשוב, ואז אריק שרון קם ואמר, מה? יגידו בניו יורק ובעולם שבישראל צריך לחלק מזון? היו לא תהיה. הורידו לי את הצעה לסדר. כבוד המדינה, לא יכול להיות דבר כזה. אמרתי, אבל יש דבר כזה. ועד היום, עד השנים האחרונות, לא שמעתי את זה. אני מאוד שמח שהיום כבר מדברים על תלושי מזון. אז אחד מהדברים החשובים שאני יכול לבשר, שנה שעברה באמת הדוח הזה מכסה את 2022, שהייתה עלייה מאוד משמעותית של המיזם לביטחון תזונתי, 120 מיליון ל-90 מיליון, מ-10,000 משפחות ל-30,000 משפחות שיש היום, האנשים כאן נמצאים, זאת אומרת הייתה באמת קפיצה מאוד גדולה, זו פעם ראשונה שחלק מהתלושי המזון, או המיזם נמצא בבסיס התקציב, אני באמת צריך להודות למאיר על זה שהוא עשה את זה, אני מאוד מאוד מקווה שנמשיך עם המגמה הזאת, אבל עדיין, כשאני מדבר איתך על ביטחון תזונתי, המיזם לביטחון תזונתי מכסה רק 10% מכלל אנשים שנמצאים בחוסר ביטחון חמור. השאר אינם זכאים פשוט. הם פשוט, אין מה להציע להם. פשוט, או שלא זיהינו אותם, גם יש פה בעיה שאנחנו לא יודעים באמת לזהות את כל האוכלוסייה הזאת, אבל אין ספק שאם אנחנו רוצים באמת לחסות את כל האוכלוסייה הזאת, אנחנו צריכים להכפיל, וזה באמת הגשתי לשר יעקב מרגי, איך אנחנו יכולים להגיע תוך 4 שנים לחסות את כל האנשים שנמצאים בחוסר ביטחון תזונתי, באמצעות המיזם שהוא מוכח, שהוא באמת עוזר לאנשים, זה באמת תלוש, זאת אומרת, זה העברה של תלוש שבחלקו הוא כסף זמין לקנות בסופר, וחלק זה ירקות ופירות, פעם בחודש, שאנשים באמת יוכלו, שיהיה להם נגישות לירקות ופירות. סליחה רגע, מה הסכום של השובר המזון? 350 ועוד 150 שקל של ירקות ופירות. אנחנו היינו רוצים לראות שבאמת יש הגדלה של התקציב לנושא הזה, הרחבת ההשקעה הלאומית במיזם הלאומי, כמו שאמרתי, הצמצום הדרסטי של מספר תינוקות, ילדים, בני נוער המצויים בסיכון ובאי ביטחון תזונתי, הרחבה של מפעל הזנה, אני חושב שמישהו מהנציגים של משרד החינוך ידברו על זה, ביקרתי עם חברי המועצה במוסדות לילדים בסיכון, ופשוט ראיתי ילדים שאין להם אוכל, שמגיעים לבית הספר בלי אוכל, כאלה שבאים בגלל שיש סנדוויץ'. ואני חושב שצריך להרחיב את זה לכל, אני בכלל חושב שזה מפעל אוניברסלי, כל ילד בישראל צריך להגיע, במיוחד אותם ילדים. אתה מתכוון לצהרונים? צהרונים, עד עכשיו יש לנו גם, אני מדבר על חטיבות הביניים של מוסדות לילדים בסיכון. אנחנו ביקשנו לעניין הזה, אנחנו רוצים לקדם בישראל, אני רוצה להגיד לך יושב ראש, שאחד מהדברים שממש זעזעו אותנו שנה שעברה זה שהמון נשים שרוצים לתת לילדים שהם לא יכולות להעניק,
רצו לקנות את המטרנה, את התחליפי מזון, ולא היה להם כסף. השר באמת גייס 3 או 4 מיליון שקל, אני לא זוכר עכשיו, באמת לעזור לאותן משפחות. 9. אנחנו, כמה? 9 מיליארד. 9 מיליון. אבל אנחנו באמת רוצים באמת לבנות איזושהי תוכנית, ויש לנו באמת דגם של תוכנית אמריקאית מאוד מאוד מצליחה, שמתייחסת לאותם נשים עם ילדים ותינוקות, ל1,000 הימים הראשונים של הילדים, שנקרא וויק, ואנחנו רוצים לקדם אותו גם בישראל. מתי יש לך תאריכים לכל התוכניות שאמרת לנו, המדיניות הכוללת? יש לך חודשים, אנחנו שבועות? רוצים תוך חצי שנה לבוא אליך. 6 חודשים. 6 חודשים. זה המון זמן, לא? מיטב... אולי עוד תקשיבו, רבעון. יש לנו את אני מיטב... מאוד אשמח אם זה יהיה בעוד 6 חודשים. כן, 6, לא לפני. יש לנו את מיטב החוקרים בישראל ובעולם, ליד המועצה, הקמנו ועדה מדעית עם מיטב המוחות בישראל. אתה מדבר על תוכנית תזונתית שלא יהיה ילד, שלא מזהים אותו, שחסר לו? אנחנו נביא את כל המתווה. וגם הזיהוי, הזמינות של המזון לתינוקות, שזה אחד הדברים הנוראים. גם. כן, תוך חצי שנה אנחנו נביא לך מתווה. אז נבקש מהמנהלת כבר לקבוע תאריך דיון. בשמחה רבה נארח אותך. תודה. יש עוד משהו? הנושא שבדיוק מספר 6 זה תכנון תוכנית לאומית לביטחון תזונתי, מעקב, מחקר והערכה של התוכניות הקיימות, שיפור התיאום הבין-משרדי, מאוד מאוד חשוב. חלק גדול זה פערים וניתוקים שיש בין המשרדים השונים, ואני רואה את התפקיד של המועצה לתאם את הדברים האלה. היינו רוצים שבאמת יהיה פרויקטור לאומי בנושא הזה, שיתאם בין הארגונים השונים. ואחרון, קידום עקרונות של תזונה בריאה במסגרת התוכניות לביטחון תזונתי. כלומר, מאוד מאוד חשוב, תראה, הנושא של מחלות ותחולת החיים בקרב אוכלוסיות מודרות שגם נמצאות באי ביטחון תזונתי, הנתונים האלה זועקים. כלומר, אנשים באמת לא רק שמדללים, אלא גם אוכלים דברים שהם לא בריאים. זה באופן טבעי, אבל זה גם קשישים וגם תינוקות וילדים. זה העיקר. מה עם כל התוכניות של יושב ראש הנערץ של ועדת העבודה והרווחה, אלאלוף, שהוא כתב תוכנית שלמה? מה נהיה עם זה? תראה, אחד מהדברים שעולים עכשיו, גם עלו כאן, זה הקמת הרשות הלאומית למלחמה בעוני, שאני חושב שעלה פה לדיון. כן, קיבלנו כבר. זה יגיע לוועדה. או יעלה, ואנחנו נצטרך לראות איך המועצה ואיך הרשות מתפקדים ביחד, ואיך אנחנו מתאמים שלא יהיו כפילויות וכולי. אבל אני רוצה להגיד לך משהו. למשל, אני אתן דוגמה. למה אני חושב שהקצבאות... אפשר להוריד את המצגת כבר. חלק גדול מהאנשים שנמצאים בטיפול של משרד הרווחה, ויוכי נמצאת כאן ויכולה להעיד על זה, אנחנו מצאנו שגם בתוכניות הדגל של משרד הרווחה, אנשים עדיין בחוסר ביטחון תזונתי. אנחנו ניתן לה עכשיו באמת מהדברים שלך. וזה דבר שלא יכול להיות, כי הם מטופלים על ידי שירותי הרווחה, ועדיין 40% מהם נמצאים בחוסר ביטחון תזונתי, אחרי שנה של התערבות מסיבית. תודה רבה, פרופסור רוני סטריה. זה בדיוק מוביל אותנו לגברת יוכי אילוז, מנהלת תחום ביטחון תזונתי במשרד הרווחה. כן, אני רוצה... גם לך יש מצגת? אני אוהב מצגות כי כולם רואים, אבל זה לוקח לנו הרבה זמן. אז... לא חייבת שהמצגת תוצג, אני אומר את הדברים העיקריים. הבאתי נתונים, אם מישהו ירצה לראות על התוכניות של... אני אוסיף עוד יותר, שהמנהלת מיד אחרי הדיון מעלה את המצגות בפורטל של ועדת העבודה והרווחה, וכל מי שירצה לראות פרטים יוכל לראות את זה במצגת. אז תתני לנו את העקרונות של המצגת. איך אתם מתמודדים עם מה שאמר פרופסור סטריה? אני אתחיל ויאמר שהפריצה העיקרית בנושא של קמחא דפסחא, היושב ראש זוכר גם את הדיונים מהקדנציות הקודמות, שבכלל קמחא דפסחא היינו צריכים לבוא לעשות שנורר מול חבר הכנסת גפני, שבכלל יהיה תקציב לזה. סלי מזון, כן. לכל, סלי מזון, קמחא דפסחא וכולי. והשר מאיר כהן לשעבר, הוא באמת פרץ את הדרך והצליח לשים את התקציב הזה בבסיס התקציב, שזה בעצם היה בשבילי הפתח הראשון לעשות פרסום באוקטובר 22 לשנת 2023. כמה היה התקציב? 46 מיליון. אני עוד נלחמתי על 16 מיליון, אם את זוכרת. אבל 46 מיליון זה סכום... גם אני זוכר. כן, זה סכום מכובד, וזה מהלך שהיה מאוד קשה.
ויותר קשה מזה, כשרצינו לצאת למיזם לביטחון תזונתי, אז הצלחנו גם להרגיע את האוצר ואת משרד המשפטים שזה בעצם לא כפל תמיכות. הם הבינו שיש כאן אוכלוסיות שונות שסובלות מעוני, וכל אוכלוסייה צריכה בזמן שלה את הסיוע. אז בקצרה, בעצם הנושא של הביטחון תזונתי מתחלק ל6 מבחני תמיכה, שהם לשני חגים, יש משפחות שיותר מתקשות בחגים, ולמבחן של סלי מזון חודשיים. תקרבי את המיקרופון כדי שגם... מבחן סלי מזון חודשיים. עמותות גג, שהן בעצם נותנות את הגיבוי לעמותות הקצה, הן גם מגייסות עודפי מזון, ומתגברות את סלי המזון לעמותות הקצה. הוספנו מבחן תמיכה חדש לילדים ממשפחות נזקקות של חלוקת כריכים. יש לנו עמותה שמחלקת למעלה מ-11,000 כריכים ביום, לילדים שמגיעים פשוט עם תיקי אוכל ריקים, כמו שסיפר רוני. ומבחן האחרון, הנושא של בתי תמחוי, מסגרות הזנה, מנות חמות. הסכום הכולל של מבחני התמיכה הוא 51 מיליון, 46 בבסיס התקציב, קרן העזבונות, והקרן של משרד הדתות, של שירותי דת, קופות הצדקה שהיא תורמת כל שנה גם סכום, הגענו ל-51 מיליון. עכשיו, כמובן שהסכום הזה לא מספיק ולא מספק, וההשתתפות של המשרד לסל היא מאוד סמלית, אבל זה בהחלט המדרגה שממנה צריך לקפוץ. אני זוכר שזה היה משהו כמו 8 שקל לסל? נכון. של 150 שקל? כן, השתתפות שלנו. כאשר... זה עדיין נשאר כך? 10 שקלים, זה כעל אותו בסיס, זה בקושי אפילו חבילת מצות. אבל אנחנו, כמובן, שר הרווחה מרגי פועל וממש מסר אישית שכרגע יש משא ומתן מסיבי לתגבר את כל הנושא של תמיכות המזון ל6 מבחני התמיכה, וגם לתחום של המיזם לביטחון תזונתי, שנגיע לפחות לכל המשפחות שיש להם דילוג ארוחות אי ביטחון תזונתי חמור, כמו שסיפר רוני. כיום יש לנו במיזם לביטחון תזונתי כ-35,000 משפחות. אני מדברת על 35,000 משפחות פעילות, סליחה? זה חוץ מהמטרנה. כן, זה חוץ מהמטרנה, ובזמנו כשהיה שר הרווחה מאיר כהן, הוא גם הנחה שכל מקרה של סיוע במטרנה, גם מוכרים מרווחה וגם מהקהילה, שמומלצים על ידי מנהל אגף רווחה, לאשר את זה, בלי לבדוק את הנתונים, אם הם רשומים בנתוני היסוד של המשרד, הכוונה אם יש להם תיק ברווחה. בנושא של המטרנות, אני חושבת שזו שותפות נפלאה ומגיע יישר כוח גדול לאשל חב"ד. אנחנו חצי והם חצי, ולכל משפחה. משפחה מקבלת בחודש 5 קופסאות של מטרנה, אנחנו יודעים את המחירים שלהם עד הבית, ויש סוגי מטרנה, חלבי, לא חלבי, לפי הצורך של המשפחה. סליחה שאני כמה עולה חבילה היום בשוק? אני חושבת, לי אין תינוקות, ואני חושבת עולה 40 שקלים באושר עד. מאז זה עלה ל-60 פלוס. 60. כן, זה הסדרי גודל. 70. ואני חושבת שמדובר פה בפעולה מאוד מאוד יפה של אשל חב"ד עד הבתים בכל הארץ. אנחנו פרוסים על 240 יישובים במיזם. זו לוגיסטיקה לא פשוטה של 2 בתי אריזה שמספקים 24 קילו פירות וירקות עד לבית הלקוח. בצורה הכי מכובדת, כרטיס נטען. אני הייתי מציעה שאם הממשלה תוכל באמת לאשר שהכרטיס הנטען הזה לא יהיה מחויב במע"מ, אנחנו עוזרים לאנשים, הכרטיס נטען של ה-350 יהיה שווה 350 ועוד אחוזי המע"מ שהם קונים בזה בעצם אוכל, זה יכול להגדיל להם אם זה היה אפשרי. המשפחות, אמנם יש להם לקנות... אני רואה שכולם המומים, אבל עצם העובדה שאין על ירקות ופירות כבר 30 שנה מע"מ ואנחנו חיים עם זה, אני לא יודע למה כאשר מעלים על נושאים אחרים להוריד מע"מ, אז כולם מזדעזעים, לא בא בחשבון. שזה הנטו שנשאר להם, וזה כלום כסף. נדבר על זה, אבל לא זה הנושא, אולי זה שייך לוועדת הכספים. אין דבר יותר צודק מזה, אבל האוצר... כן, האוצר חי על זה, כן. כן. גם התאמה לתחליפי חלב, אני חושבת שאם היה אפשר, אני לא יודעת בדיוק ממה בנוי המחיר, אבל אולי בחוץ לארץ זה עולה יותר זול, צריך לראות את ההפרשים שאפשר להוריד. גם צריך לבדוק את העניין. זה ודאי שאפשר לעשות, לבדוק כמה זה עולה בחוץ לארץ, ולא נהיה יקרים יותר. מה זה?
התמ"ל, ריכוזיות של תחליפי השוק חלב. זה נושא שצריך... אסור שזה ייקר שימנע מילדים מזון בגלל ריכוז השוק. רמזתי על זה ברמז קל בהתחלה שאמרתי שהיה מחסור. זה לא היה מחסור בגלל שהפרות הפסיקו להניב חלב. זה היה מחסור בגלל שמישהו היה מעוניין בזה. דווקא חברת מטרנה באו לקראתנו גם במחיר. בבקשה תציג את עצמך. אני מנדי בלוי, אני מנהל את המיזם. מנדי בלוי זה גם חב"ד וגם ירושלמים. ככה אני מרכיב את השם, כן? גם וגם. כן, זה בשמות, לא שאני מכיר. וגם מזון. גם מזון. תודה. הלאה, חתך המשפחות המיזם לפי גילאים. אז זהו, אני באמת הבאתי במצגת את הגילאים של המשפחות, את החתכים, שבעיקר מגיל 30 עד 50 הם האחוז הגדול שנמצא במיזם, ודווקא הזוגות הנשואים הם באמת האחוז הגבוה שנמצאים במיזם, מוכרים כמובן לאגף הרווחה מעוד איזה בעיה. סליחה רגע, אני רוצה, אולי תציג את אדוני, 35,000. תציג את השקף הזה, כי אנחנו צריכים ללמוד אותו. כן, מה זה נקרא חתך משפחות המיזם לפי גילאים? הגילאים של ראשי בתי אב שהם משתתפים במיזם. אז אלה שבין 20 ל-30 הם רק 10% מאלה שנזקקים? כן, שמוכרים לאגף הרווחה מעוד בעיה, זה לא מהקהילה, זה רק מאגף הרווחה. הם צריכים להיות גם מוכרים באגף הרווחה בשביל להיות עניים? כי כשיש לך סכום מוגבל, אתה הולך קודם כל להכי עניים, אנחנו לא יכולים ללכת לקהילה. הבנתי. לכל החסרי ישע שהם תקועים. אז מגיל 30 עד 40 כבר קופץ העמודון ל-32%. 32% מאזרחי המדינה? 32% מה-35,000. מאלה שזקוקים לרווחה. לסיוע. מקבלים, לא זקוקים. ובין 40 ל-50 זה גם 31. לא הזקוקים המקבלים. יוכי, חשוב רק להגיד, מה ששאלת לגבי הרווחה ולא הרווחה, היום הרווחה מאפשרת לפתוח תיק מיוחד לביטחון תזונתי, מה שאי אפשר היה בעבר, וזה מאפשר להרבה אנשים שלא רוצים... אפילו אני לא ידעתי מזה. זה דבר חדש שעשו את זה כעת. יש הרבה אנשים שלא רוצים ללכת לרווחה, הם לא עכשיו פותחים תיק מיוחד רק לביטחון תזונתי, וללא קשר לשאר הדברים, וזה מה שקורה בכל מיני מקומות שבהם... אצלך זה התחיל מאיר? אנחנו ישבנו ודנו עם ראשי הערים, ההתנגדות הגדולה הייתה של עובדים סוציאליים שבצדק אמרו, תשמע, אתה תוסיף לנו עוד פלחים של אוכלוסייה, ואז... זה רעיון כל כך פשוט, שפלא שאף אחד לא חשב על זה 70 שנה. שיכול להיות אדם שהוא לא צריך את העובדים הסוציאליים ממחלקת הרווחה לכל הבעיות של הצרות שבעולם. הוא סך הכל צריך קצת מזון. על אם הדרך הוא מטופל לא רק בביטחון התזונתי, גם בבעיות אחרות. כן, אם יש בעיות, אבל יש אנשים שאין להם בעיות שהם צריכים עזרה, הם מסתדרים בעצמם בבעיות שלהם. ברשויות המקומיות. ומגיל 60 עד 70 המצב משתפר שיש רק 6%? שמוכרים כן, כי כנראה שיש גם מענה. האוכלוסייה שהייתה זקוקה לזה, מזכיר לי ידידי בלוי, זה הייתה האוכלוסייה החרדית, שלא נוטה ללכת לרווחה, וזה היה באמת הוגן ומחסום רציני בשבילם, ואני שמח ש... כן, ברור. אז אני שומע דבר חדש וטוב. אני מצטער, אני צריך ללכת, אדוני. אז אם ככה, אז אתה אחרי יופי תקבל רשות דיבור. תודה רבה. כל הכנסת מתעסקת בדברים אחרים. אנחנו רק בזה. אני מברך אותך. תודה רבה. כל עזרה וכל דבר. אני רוצה להגיד תודה לרוני ולאיש הזה, לאלי, לאנשי העמותות. תודה גם ליוכי, עושה עבודה מבורכת. יוכי מחליפה... חבל על הזמן. יוכי מחליפה שרים כמו עונות השנה, אבל הם עובדים נהדרים. והתפקיד הכי קשה שלה, שכולנו באים רק אליה בטענות. רק אליה, פעמיים בשנה. סליחה שאני... תודה, שר הרווחה לשעבר, חבר הכנסת מאיר כהן, תודה שכיבדת אותנו בנוכחותך. את רוצה עוד משהו? לא צריך. חתך משפחות לפי מגזר, מיזם ארצי, זה מעניין? אני חושבת שאחד המספרים הצועקים בשקף הזה זה 92,000 ילדים שנמצאים באי ביטחון תזונתי חמור. הם ילדי המשפחות האלה שאנחנו רואים במיזם, וזו כמות עצומה, ורק על זה אני חושבת שצריך באמת לקראת התקציב, ואני יודעת שהשר עובד על זה,
להגדיל את המיזם, הוא ביקש להגיע לפחות ל-50,000 משפחות בחודשים הקרובים. ולאיזה מיזם? ביטחון תזונתי. מיזם לביטחון תזונתי. מיזם הלאומי לביטחון. עכשיו, המיזם הלאומי הזה, אני אסכם בקצרה, הוא לא רק סיוע במזון. אפשר להוריד את ה... הוא גם כולל סיוע במיצוי זכויות. יש כאלה שלא יודעים מה שמגיע להם. אנחנו ביקרנו באגפי רווחה וראינו שיתוף פעולה מאוד יפה של תוכניות של המשרד של נושמים לרווחה, תוכניות עוצמה, זה תוכניות העצמה, כן, הם מסייעים למשפחות למצוא עבודה וכולי, ויש שידוך מאוד מאוד יפה בקטע הזה. מה שאני בדקתי וראיתי שלא בכל 240 היישובים שלנו, של המיזם, יש את התוכניות, והגשתי תוכנית לשר שאנחנו רוצים באמת להביא פונקציה שתעשה את הקשר בין שירות התעסוקה למיזם, לסייע לכל המשפחות ביישובים שאין את המרכזי עוצמה, או אין מספיק תקנים להכניס אותם למי שצריך ויכול לצאת למעגל העבודה. אני רוצה לאפשר לאיגוד העמותות שעוסקים בקמחא דפסחא להגיד את דברם. הגברת מיכל מנהיימר, מנכ"ל האיגוד הזה, נמצאת פה? פה. בבקשה. תודה רבה. אני אדבר בזה של יוכי. גם לא, אין לו. לא, כדאי לדבר לתוך המיקרופון, אחרת הצופים לא שומעים. בוקר טוב, מברכת את הוועדה החשובה הזו, שבאמת בתקופה הזו של ערב פסח זה מאוד ראוי להתעסק בדברים האלה. אני מייצגת את עמותות השטח, שבעצם אלה שמחלקות את המזון, שעובדות, שדואגות. חשבתי שאלי ידבר פה, ואני חושבת שמי שנמצא כאן ומכיר ויודע את העבודה הקשה של העמותות, מודע לזה שעמותות השטח הם אלה שבעצם דואגות לאסוף את המזון, להביא אותו אליהם, להביא מתנדבים, לחלק את המזון לארגזים, קודם כל להביא את הארגזים. 8 שקלים שדיבר קודם יושב ראש הוועדה, 8 שקלים האלה הם בקושי מכסים את עלות הקרטון שמביאים כדי להכניס ביתו את האוכל בפנים. אנחנו מביאים, העמותות מביאות את האוכל, מביאות את המתנדבים, מחלקות, שמות אותו בתוך הסלים, ואז העבודה המטורפת של להתחיל לחלק אותו בבתים. בשנה שעברה בחגים חולקו 100.1 מיליון סלים. נכון? 1.1 מיליון סלי מזון שחולקו בחגים. זה בערך הכמות שאנחנו מדברים. חודשית מחולקים סלי מזון של 100 ל-110,000 משפחות. סך כל העלות של חלוקת הסלים החודשיים והדו-שנתיים, שאנחנו מדברים על 110 משפחות חודשי, זה באמת משפחות במצב שצריכות את החודשי, את היום-יומי, ומשפחות שנתקלות בקושי של חגים, חג שבת, והעלויות המאוד גבוהות של החגים, שהן צריכות את העזרה הזו של העמותות, של המדינה, כדי להתגבר על הפער הזה של הדברים, של ההוצאות המיוחדות. יש גם הוצאות של חגים, כשהן מקבלות את האוכל, זה מתפנה להם כסף כדי לקנות דברים, הוצאות חג אחרות, בגדים או מה שצריך, ואז אנחנו מדברים על 101 מיליון סלים, שזה כמות אדירה. סך כל חלוקת המזון האלה מסתכמת ב-750 מיליון שקל בשנה, שהמדינה תומכת, כמו שיוכי אמרה, ב-47 מיליון שקלים. 46 מיליון שקל. שאם אנחנו עושים את החשבון, 750 מיליון ל-50 מיליון, אנחנו מדברים על 5.5% מעלות הסלים המדינה תומכת. יש 100 מיליון שקלים שהובטחו בהסכמים הקואליציוניים, ואני בשם עמותות המזון ממש מבקשת שיעמדו בהסכמים הקואליציוניים ויכניסו את זה לסלי קמחא דפסחא. 100 מיליון? 100 מיליון שהובטחו. נוספים, לא... נוספים, שהובטחו 100 מיליון נוספים, שזה מתבקש. ואז אפשר יהיה, אתה יודע, גם משפחה הרי לא מקבלת סל מזון של 150 שקלים. היא מקבלת סל מזון הרבה יותר גדול. רק 150 זה מה שהמדינה מכירה. מתקופתו של השר כהן, אז הוא עשה עבודה מאוד יפה, הוא אמר 150 זה המינימום, ואפשר יהיה לתת, כיוון שהסלים הם 150, הם הרבה יותר מזה, הם 300, 450 שקלים, אז הוא אמר, המדינה תכיר בזה, ואז במקום על סל של 150, גם על סל של 450, המדינה נתנה 8 שקלים. לא משנה כמה, חילקת 1,000 שקל, עדיין 8 שקלים. אז יש קפיצות של הכרה בסל של 300 שקלים, יקבלו 16 שקלים, אבל זה יכול להתאפשר. זה יכול להתאפשר רק כאשר ייכנס תוספת תקציב לתקנה הזו. על אחרי התקציב הבא.
ה-100 מיליון לקמחא ולסלי מזון. כן, אז לפני שניתן לאשל ירושלים אתם נקראים, אבל לפני זה מנדי, לפני זה אני חושב לתת קודם לפתחון לב אלי כהן, כי הזכירה אותו. מה? מיד אחרי שני אלה חברי הכנסת ידברו, כן. אלי כהן, בבקשה, ספר לנו מה אתם עושים בשטח, שאנשים יבינו על מה אנחנו מדברים. טוב, שלום רב. אנחנו פתחון לב, ארגון שמתעסק בשבירת מעגל העוני, בהוצאה של משפחות ממעגל העוני. הנושא הזה של חלוקת מזון, אנחנו אחד מהארגונים גדולים ביותר בארץ שמחלקים מזון באופן ישיר, אבל זה רק חלק מהפעילות שלנו. הפעילות המלאה שלנו גורמת לייצר שינוי ולהוציא משפחות ממעגל העוני. זה הפעילות שלנו, פועלים בכל הארץ בהיקפים של מאות מיליוני שקלים. אבל דווקא לא עלינו באתי לדבר הפעם. הדבר הראשון האמת שרציתי להגיד זה כמעט קפצתי להגיד שהחיינו, שלדעתי זה הפעם הראשונה, בטח מאז שאני לפחות 15 שנה מסתובב פה, שיש כנסת חדשה וממשלה חדשה, אבל מועצה לביטחון תזונתי כבר עומדת וקיימת, ואת החשיבות שלה אפשר לראות. כבודו בטח זוכר שאת הדיונים האלה על קמחא, במקרה הטוב היו עושים שבוע לפני החג, ובדרך כלל מקבלים את התקציב איפשהו באזור ראש השנה. כל תעודות הזהות של כל המשפחות. עוד אוספים אותם את של 2019. כדי לקבל בסוף את ה8 שקלים, שאגב ה8 שקלים, הקרטון שבו מחלקים את המזון, עולה בדרך כלל באזור ה9 שקלים. אז דיברה יוכי על שזה לא מכסה את המצות, זה לא מכסה את הקרטון שלתוכו מכניסים את המצות. זו המציאות, וזה חלק מהדברים שאנחנו, אולי דרך המקום הזה ודרך זכות הפעולה המצוינת שעושה רוני והמועצה, אולי נתחיל לשנות שהסיוע שנעשה כאן הוא לא יהיה סיוע רק בהיבט של להגיד, וזה המדינה, לא ארגוני הסיוע. רק כן, הנה אנחנו עוזרים להרבה אנשים. לתת 8 שקלים כסיוע של המדינה, בשלב הזה שבו אנחנו נמצאים, זה אפילו לא בדיחה מצחיקה. היקף הסיוע חייב להיות משמעותי, כזה שהוא באמת מסייע. אני חושב שפחות מ50% אני לא לוקח שותף לעסק כזה. בשביל 8 שקלים הייתי אומר מוכל טובות, אבל היות ואני לא יכול למחול על טובתם של עניים, אז אני לא אומר את זה. אבל יכול להיות שאנחנו נדרוש בסיכום, שלפחות 50% מעלות הסל, המדינה תממן בשביל להיות שותף בעניין הזה. אנחנו נצטרף רק באמן. כן, כי ה50% שהאזרחים נותנים זה הרי תרומות, זה הרי לא מחויב. פה ברשותך יושב ראש אני רוצה לתקן אותך, אזרחים לא נותנים 50%. בוא נדבר רגע על המספרים. המדינה השנה, יצא מפה חבר הכנסת כהן, שבאמת עשה נס והכניס את הנושא הזה לבסיס תקציב בשנה האחרונה, אבל גם בשנה האחרונה, המדינה נותנת בסך הכל, השנה הזו, במקרה הכי טוב, 400 מיליון שקלים, עם כל המיזמים, כולל משרד הפנים וכולל אחרים. עמותות המזון, שחבריי חלק שיושבים פה ונמצאים פה, מיכל ולקט ולתת ואחרים, ואישה עם ארגון מזון ומנדי בוודאי, ייתנו באותה שנה סיוע במזון בהיקף של 2 מיליארד. 2 מיליארד לעומת 300 מיליון בפעם הראשונה, אז אנחנו רחוקים מאוד מ-50%, האזרחים נותנים הרבה יותר מ-50%, ואת הדבר הזה צריך לשנות. אני שמח שאנחנו בתחילתו של שינוי, כי בפעם הראשונה יש פה איזושהי לקיחת אחריות. אבל לשמחת כולנו כאן, את שלב לקיחת האחריות אחרי מאבקים ארוכים, אולי עברנו. אבל עכשיו צריך לעבור מהשלב הדקלרטיבי לשלב, וכבודו אמר 50%, אנחנו נקנה 50%, בתור התחלה גם רבע יהיה התחלה טובה מאוד, אבל זה הדבר הראשון שצריך להיות על סדר היום, בעיקר כמו שאמרה מיכל, יש כסף שכבר הובטח בהסכמים הקואליציוניים לטובת הדבר הזה. לטובת קמחא, לטובת ארגוני גג, לטובת כל הארגונים שפרסמה יוכי. דרך אגב, יוכי מקודם אמרו שאלייך בעיקר באים בטענות. אני כל פעם שקשורים בך, אני אומר, היא היחידה נראה לי בכל הממשל שמגיעים אליה רק עם ברכות בזכות האישיות המיוחדת. אז לא טענות. אפילו אנחנו באים בעיקר בברכות. אז עוד הזדמנות להגיד תודה, יוכי. כבר הזנת את המצב. אבל עוד דבר אחד, אני זוכר ועדה בפניות הציבור, זימנת סמנכ"ל, גם כן לפני קמחא, סמנכ"ל במשרד הרווחה כדי לדבר על מי האחריות של טיפול בעניים בישראל. והוא ענה לך, הסמנכ"ל, ישבתי בפגישה, הוא ענה לך, שאלת אותו, מי אחראי לטפל בעניים בישראל? לא יודע אם כבודו זוכר מה הוא ענה לך, הוא ענה לך ככה. זאת הייתה התשובה. ועצרת את הדיון וביקשת שהמנכ"ל יצטרף אלינו. אבל התשובה הזו... הוא עוד היה בסדר, כי האחרים אמרו שהם בכלל לא צריכים לתת את הדבר הזה. אבל האמת שגם אנחנו, כולנו כעסנו שם בוועדה, אבל הם אמרו אמת. האמת היא שגם היום, 2023, אין אף אחד שיודע להגיד מי אחראי לטפל בעניים מעבר לככה.
ואולי עוד קריאה שצריכה לצאת מפה, זה בדיוק החיבור הזה. אנחנו צריכים להבין שביטחון תזונתי, כפי שהגדיר אותו פרופסור סטריאר, הוא אומר שצריך להיות מזון כל הזמן נגיש, וכל הזמן נמצא וכל הזמן נוכח. כדי שזה יקרה, צריך שהמשפחות יוכלו לעמוד על הרגליים שלהם בעצמם. ולכן מפה הייתי רוצה לצרף קריאה שלכל פעילות של חלוקת מזון, אנחנו נוסיף, כמו במיזם, כמו בדברים אחרים, פעילות שהמטרה שלה לחלץ משפחות מעוני, כדי שלא נשב פה בעוד 10 שנים כולם, והמספרים רק ימשיכו לתפוח וימשיך לגדול, ואז גם אם אנחנו נעלה את ההשתתפות של סל מ8 שקלים ל10 שקלים, לא עשינו בזה שום דבר. תודה רבה אלי. נשאיר קצת לרוני סטריאר להתמודד עם הדברים שאתה אומר, תן לו. אתה תמשיך בעבודת הקודש שלך, והוא ידאג לספר של דבריך, לדאוג שאנשים לא יזדקקו אליך. לשמחתנו יש לנו אותו, זה לא טריוויאלי. תודה רבה. מנדי בלוי מאשל ירושלים. כן, שלום. כמו שאמרו כאן, דבר ראשון באמת מגיע תודה רבה לשרים שדחפו את כל הנושא של הביטחון תזונתי, כאחד שעוסק בזה כבר כמעט 30 שנה פה בארץ. אפשר להגיד שבשנים האחרונות דחפו את זה בצורה רצינית מאוד קדימה. היה את חיים כץ שהיה שר הרווחה שדחף את זה בצורה רצינית, ומאיר כהן שעשה פשוט מהפכה בתחום. הגישה שלנו שמעבר לפסח וראש השנה, ששם באמת יש מקום שכל העמותות יהיו פעילות וכן הלאה, אנחנו חושבים שמהלך השנה זה אחריות של המדינה, בדיוק כמו האחריות שלהם לחינוך, לביטחון ולכל דבר אחר, יש לה אחריות מלאה לביטחון תזונתי. אין שום היגיון שהעמותות צריכות לעשות את העבודה של המדינה. זה העמדה שלנו וככה אנחנו חושבים. נכון להיום, לשנה הזאת, אנחנו מדברים על תקציב חצי 22 עד חצי 23, יש תקציב משותף של בערך למיזם הלאומי של 160 מיליון שקל, מתוך המדינה מביאה 95 מיליון שקל, הרשויות המקומיות 15 מיליון, ואת היתרה אנחנו מגייסים. חשוב מאוד... לא שמעתי את המספר הכולל שאתם מחלקים? כ-160 מיליון שקל סך הכל עלות הפרויקט השנה. מי שאשל ירושלים מחלק בעצמו? כן. כמה? יחד עם המדינה. המדינה נותנת 95 מיליון שקל, הרשויות המקומיות כ-15 מיליון שקל, ואנחנו 40 מיליון. נשאר עודף 10 מיליון מהפעם הקודמת, בדקתי את זה. עכשיו, מה שקורה שאנחנו בעצם בתקציב הזה, בגלל עודפי תקציב, הצלחנו להגדיל את כמות המשפחות. יש לי שאלה שאני לא אמור לשאול אפילו. התורמים הם מהארץ או מחו"ל? רוב התורמים. בעיקר מחו"ל. יש גם מארץ. יש גם מארץ, אבל גם בעיקר מחו"ל. למה אני שואל? כי בארצות הברית יש מנהג שחברות מרוויחות חייבות להפריש 20% לצ'ריטי, לצדקות. פה בארץ אין חוק כזה. אולי הגיע הזמן שהחברות שמרוויחות מהציבור יתחילו לתרום לציבור מהרווחים שלהם. החוק לא יעזור כל כך, זה יותר תרבות. נראה לי שבארצות הברית יש תרבות של צדקה. בעל מפעל בארצות הברית שלא נותן צ'ריטי, אף אחד לא קונה אצלו. זה נכון. כאן לצערנו עדיין אנשים מרגישים קצת פריירים אם הם נותנים צדקה. טוב, אז 160 אתם מחלקים? 160 מיליון. עכשיו מה שצריך, מה שיוכי בעצם והחבר'ה עשו, זה בעצם בעודפי תקציב. התקציב בעצם היה אמור להיות ל-26,000 משפחות, אבל מכיוון שאנחנו התחלנו ולקח כמה חודשים עד שהגענו למספרים, אז בעצם נשארו סוג של עודפי תקציב, אנחנו כרגע הגדלנו את זה ל-34,000 משפחות. אבל אם אנחנו מדברים על שנת תקציב מלאה, אז התקציב של המדינה צריך לגדול, החלק של המדינה, מ-94 מיליון ל-120 מיליון. אני מקווה מאוד שנצליח לעשות את זה, אני יודע ששר הרווחה הגיש את הבקשה הזאת לאוצר, אנחנו גם עובדים מול האוצר, מקווה מאוד שנצליח, אבל בכל מקרה הרעיון הוא שבאמת להגיע למצב חודשי השוטף, כמו שדיברנו, שזה יהיה תקציב של המדינה ואחריות של המדינה, וגם החלק שלנו, יש לציין, הוא הולך וקוטן. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים בתקופה של חיים כץ, אנחנו עשינו מאצ'ינג עם המדינה והרשויות, נתנו חצי-חצי, עכשיו אנחנו ירדנו בעצם לשליש בערך. נצטרך להחזיר את חיים כץ. יעביר לו. תגיד, צריך את העוצמה שלו. ואמנם, כמו שאמרה חברת הכנסת... אבל אני לא חושב שזה צודק להוריד ממה שהיה. דיברה על 500 שקל, שזה מעט, אבל... 350 ועוד 150. כן, זה סך הכל סיוע של מזון של 500 שקל, זה המון בתחום המזון, הסיוע הרגיל או הסיוע הממוצע וכן הלאה. אם אנחנו מדברים על שנה שלמה, זה בעצם סיוע של 6,000 שקל, שהוא בעל משמעות מאוד מאוד גדולה למשפחות שאנחנו מדברים עליהן. היה בזמנו רעיון לפני כמה שנים במחקר שמירי עשתה לעשות משהו דיפרנציאלי למשפחות גדולות יותר, לעשות יותר ולפחות, אבל אני חושב שגם הרעיון, מה שחיים כץ באמת אז אמר, תשמע, בוא נכניס דבר ראשון את כל המשפחות פנימה,
ואחר כך, אחרי שנכניס את המשפחות, אז נטפל בכמה תקבל כל משפחה, ואני חושב שהכיוון הזה נכון. והכי חשוב, בזה אני מסיים, שהבעת אימון של הרשויות המקומיות, יש לציין שהרשויות המקומיות משתתפות בדבר הזה בכסף שלהם, זה לא סתם וכעת הפריצה הייתה עם מאיר כהן, שהלך מתוכנית פיילוט של 40 רשויות מקומיות, הגענו ל-240 רשויות מקומיות, אני חושב שחוץ מ4 או 5 רשויות מקומיות, כל הרשויות המקומיות חתמו איתנו הסכמים, כולם חלק מהפרויקט, כולם כעת מבינים, אם לפני 12 שנים כשפנינו ודיברנו עם רשויות, אמרו אנחנו לא סעד, אנחנו לא מעוניינים להתעסק עם מזון, היום הפוך, נראה לי שיוכי עשתה איזה 8 סבבים כדי לפנות לרשויות, מי צריך עוד או לבדוק 240 רשויות מתוך כמה? יש 239 רשויות מקומיות, כמעט כל הרשויות, ממש רשויות בודדות. נצטרך לשמוע איזה רשויות עדיין לא הצטרפו ולדון עליהן. רשויות שמגיע... לא משנה, עכשיו אני לא רוצה לעשות את זה, אבל ביום... סביון לא נותנת? לא זקוקים. אין להם עניים, מחסור בעניים, זה כבר עוני. וסביון יהיה עני. אז תודה רבה מנדיבלוי, עכשיו נלך לפי סדר חברי הכנסת. משרד הבריאות רוצה להגיד משהו? קודם כל תודה לכל העוסקים במלאכה, עושים כאן עבודה באמת יוצאת דופן, אבל צריך לזכור גם שהמזון, גם המזון שחברות המזון תורמות, הרבה פעמים הוא מזון שאינו תורם לבריאות. כי הם מייצרים בעודף מזונות שהם זולים לייצור וכולי, וצריך שהתרומות האלה שתורמים חברות המזון יהיה של מזון בריא. דבר נוסף צריך לזכור שביטחון תזונתי זה לא רק חלוקת מזון למשפחות, זה גם הרבה עבודה שנעשית במשרד החינוך ומשרדים אחרים. אוקיי, זה חשוב. הנושא הזה של... מנדי, לא תעזור. אז באמת הנושא של הדרכה תזונתית הוא קריטי, באמת איך אנחנו מנצלים טוב יותר את תלושי המזון שיהיה למזון בריא, שהתלושים יהיו עבור מזון בריא ולא עבור מזון שמזיק לבריאות, כי האנשים שמקבלים חבילות מזון שחיים בעוני, הרבה פעמים יש להם הרבה יותר תחלואה כרונית מאשר לאחרים, שזה התפקיד שלנו באחריות הלאומית שאנחנו דוגלים בה. אנחנו רוצים במיזם של 1000 הימים הראשונים של חלוקת התמ"לים לשלב גם הדרכה תזונתית של דיאטניות מטיפות חלב, כי אנחנו מאמינים שזה מאוד חשוב, שהתנאים של האכילה יהיו תנאים טובים. זאת אומרת, גם ילדים בבתי ספר יאכלו בחדר אוכל ולא בכיתות עצמם, כי אז באמת יש הרבה זריקת מזון, שזה חלק מהקושי היום של הבחירה של המזון שאוכלים, ושכל מי שנמצא בחוסר ביטחון תזונתי יהיה זכאי לקבל את זה, ולכן צריך לעשות סקר לאומי שנתי של מצב הביטחון התזונתי של האוכלוסייה, בשביל באמת לאתר את כל מי שנמצא בחוסר ביטחון תזונתי. מדינה מתקדמת כמו שלנו יכולה להרשות לעצמה לאתר את כל מי שנמצא בחוסר ביטחון תזונתי ולדאוג לכולם לבחירת מזון הוגנת ובריאה. דבר נוסף זה הנושא של אני אשמח מאוד מתי משרד הבריאות יבוא לספר לנו על הדברים האלה שצריך. בסדר. זאת אומרת, זה שמשרד הבריאות בא ואומר שצריך לאכול מזון בריא ב8 שקלים שהוא נותן, שהרווחה נותנת, זה טוב מאוד, חשוב מאוד, זה התפקיד שלכם. אבל לעשות את הסקר ואת הדברים האלה, נרצה לקבל את אנחנו נשמח לסייע בזה בכל דרך אפשרית, כי אנחנו מאמינים שזה מאוד חשוב. משרד הבריאות דרך אגב עושה את סקרי מבט, ובכל הסקרים בודקים גם את המצב הביטחון התזונתי של האוכלוסייה, מעבר למה שעושה עבודה מאוד יפה הביטוח הלאומי, אבל אנחנו חושבים שצריך לעשות את זה על בסיס שנתי. נשמח לקבל את התוצאות. אני אראה לכם. תודה רבה. אנחנו עוברים לחברי הכנסת, הראשון שנרשם יונתן משריקי. תודה רבה, אדוני היושב ראש. אני מברך אותך על קיום הדיון הזה. לאחר הדוח של המועצה הלאומית לביטחון תזונתי. תראו, אדוני היושב ראש, הדוח של המועצה הוא לא כל כך רחוק מהדוח של ביטוח לאומי. דוח של ביטוח לאומי דיבר על 522,000 משפחות, כאשר מתוכם כמעט חצי, אולי קצת יותר מחצי מהמשפחות הן משפחות שיש להן קושי משמעותי, לא רגיל. עכשיו, המשמעות של הדבר הזה, שמשפחה שקמה בבוקר וצריכה לשלוח ילד, ולא יודעת מה היא מאכילה אותו, הולכת לישון בלילה בלי לדעת מה בבוקר נותנים לילד לאכול בבית ספר, זה דבר שהוא לא מתקבל על הדעת, לא במדינה מתוקנת. עכשיו, שמענו הרבה מאוד ביקורות, בפרט בתקופה שהשר דרעי במשרד הפנים נתן את כרטיסי המזון, תקציב את כרטיסי המזון, באמת בשיתוף פעולה עם העמותות הגדולות שיושבות פה, פתחון לב ואשל, שעשו יוצאת מן הכלל. דיברו הרבה על דגים וחכות. ובאו בביקורת ואמרו, מה אתה נותן לאותם אנשים דגים? תן להם חכות שיצאו מהמעגל הזה.
אז אני אענה בשני... לא צריך לענות. לא צריך לענות. זו דרישה חצופה מאוד. אנשים שחוסמים את כל המשרות, את כל התפקידים, את כל הפרנסות, ומתחלקים חבר מביא חבר, הם הולכים להטיף לאנשים שלא הצליחו להיכנס להתפרנס, לתת להם חכות. נותנים להם לחכות ולא חכות. לצערי הם גם לא מודעים לקושי הזה, כי אף פעם לא הלכו לישון בידיעה שבבוקר אין להם מה לתת לילד לאכול. רצית לציין שעכשיו יש הסכם של מיליארד שקל אז לכרטיסי המזון, זה צריך לדעת שזו בשורה אמיתית שנותנת מענה גדול מאוד לאותן משפחות שזקוקות, אבל אנחנו צריכים להבין, כרגע עובדים על זה, כן. הקריטריונים, דרך אגב, השיתוף פעולה עם הרשויות המקומיות, זה אחד הנושאים שעלו פה. צריך לדעת שהתבחינים שהיו לכרטיסי המזון היו על בסיס הכנסה, במבחן הכנסה, לפי הנחות בארנונה, שזה אגב הרשות המקומית יודעת יותר טוב מכל משרד ממשלתי אחר, אבל אני שם את זה כרגע בצד. אנחנו מדברים כרגע על... לא, אני בונה על זה, כי אם באמת יוכי ומשרד הרווחה יקבלו אופציה של מיליארד שקלים לכרטיסי מזון, אנחנו... התקציב הזה לא עבר משרד הרווחה, הוא עבר דרך משרד הפנים. זה דרך הפנים? זה היה במשרד הפנים. אפשר להתייחס לא משנה למי שיחלק את זה, אבל עצם העובדה שיגיעו מיליארד שקלים למשפחות האלה, זה כבר ירים את כל הרמה, את הביטחון התזונתי שלהם. נכון, זה עכשיו דיברת על דוח אלאלוף. כן. הרשות הלאומית למלחמה בעוני שעברה בקריאה טרומית, בעזרת השם תבוא כאן לוועדה לאישור, בעזרת השם אמורה לתת מענה לנושא של תכנון כלכלי, דיברו פה משרד הבריאות גם כן על אוכל בריא, כל הדברים האלה אמורים בסופו של דבר לתת מענה ולבנות לאותה משפחה, מלבד הדגים שנותנים לה גם חכה בצורה, לבנות לה תהליך ומסלול, איך היא מרימה את עצמה, אבל קודם כל בבסיס לתת לה את המענה המיידי, כדי שהילד שהולך לישון בלילה, ידע איך הוא קם בבוקר ומה הוא הולך ולא מתבייש, שיש לו מסיבת פורים והוא צריך להגיע כמו... אני לא רוצה לנסות לזה, והילד, או לא להגיע, נכון, במקרים עצובים אחרים, הילד ילך לישון בלילה כמו שצריך, ויקום בבוקר כשההורים שלו יודעים שיש להם תוכנית כלכלית, איך הם מרימים את עצמם מאותו מקום קדימה. אז אני באמת אודה לך, באמת, אדוני היושב ראש, לקיים בהקדם את הדיונים, ולהתחיל מה שנקרא להריץ את הנושא של הרשות הלאומית למלחמה בעוני. יש לנו תאריך לפתוח בדיונים על זה. תודה רבה. זה לא קשור לשעשי משרד הרווחה, יהיה רשות מסודרת עם מועצה שתתן מענה. אנחנו נעשה דיון כבר ב-20 יש לנו. אני מודה לך על זה, תודה רבה. חברת הכנסת עטיה. אמרו לי שאת צריכה לצאת, עכשיו אני שומע שהיא צריכה לצאת, אז... אני אופוזיציה, אני צריכה לצאת הרבה. כבוד היושב ראש, קודם כל באמת חשוב מאוד הדיון הזה. 2023 ילדים רעבים, זה קצת תעודת עוני לנו, ונאמרו פה באמת דברי טעם, ואני חושבת שבעצם מה שהיום המחיש לי, ידעתי שאני באה לוועדה, אני לא יודעת אם זה מר אלי כהן דיבר, אבל אני שמעתי רעיון של פתחון פה, שאפילו משלוח מנות, שמעתי אמהות שלא מסוגלות היום, אמא שאומרת יש לי 3 ילדים, אני לא יודעת איך לקחת משלוח מנות, כי בתי הספר אתה יודע צריך להגיע, וזה צבט לי את הלב בצורה, אדוני, שאני כבר לא מדברת שזה לחם וכולי, אפילו האקט הקטן הזה, להסתכל על הילד הזה שלא מסוגל להביא את המנה. שכל הילדים חוגגים סביב. כן, בדיוק. עכשיו, אני יכולה ברשותכם לקרוא דברים. אדוני, אני ארצה באמת, בהמשך לדבריו של חבר הכנסת משרקי, אין ספק שצריך שיהיו סדנאות והדרכות איך יוצאים ממעגל העוני, כי בסוף שאתה נותן, זה סבבה, אנחנו נותנים פלסטר, ובאמת הפלסטר הוא זעום, בסוף מה זה 350 או 400 או 500, וגם אם ניתן 1,000, יוקר המחיה היום ממריא, וזה באמת בגדול כלום כסף. אבל ברגע שאתה מתחיל לחנך, כולל עבודה וכולי... לא לחנך, צריך לתת מקומות עבודה. בדיוק, מקומות, לא, אבל לחנך זה בעצם לדעת איך לצאת מה... לא ברמה, אדוני, של חינוך, אלא פשוט שאתה נותן להם את הכלים לצאת מהמעגל הזה, שזה חשוב. אני רק רוצה להתייחס... אני רוצה להעיר באמצע. הרמב"ם אומר שיש 12 דרגות בצדקה. בדרגה העליונה ביותר זה להקים לאדם עסק שהוא יוכל להתפרנס ממנו.
אם כל אלה שמדברים על זה שצריך לתת להם חכות, אני מצפה מהם שיתנו להם מקומות עבודה ותעסוקה, ולא שכר עבדים, אלא שכר הכשרות מקצועיות. כן, אבל אדוני, הרבה פעמים לצערנו, אתה יודע, חלק מהמעגל הזה, ובאמת כמו כאחת שהייתה עורכת דין וייצגה משפחות כאלה, הרבה פעמים זה מגיע מנשים, מאמהות חד-הוריות, גרושות, נשים שהגיעו באמת בגלל מצבים אחרים, שלא תמיד אתה יכול גם לתת להם את העבודה המתאימה לצערנו, כי הם צריכים לטפל בילדים, הם צריכים להוציא מהגנים, צריך לחשוב על איזשהו מתווה או התאמה. בלי קשר, אדוני, אני רק רוצה התייחסות רק לנושא של משרד הבריאות, ובאמת כמי שהייתה 12 שנים אחות בברזילי, בהחלט נושא הרפואי הוא חשוב, אבל בסוף אני אומרת שאנחנו לא יכולים, כשאנחנו נותנים איזה שובר, להתחיל להכתיב להורים לאן הכסף הזה הולך, ואם בא לה איזה חטיף של ביסלי, שאנחנו יודעים שזה לא הדבר הכי טוב שבעולם, אני חושבת שאסור לנו להתערב עם זה. אפשר באותה נשימה של השובר לשים איזה דף בריאות, אבל בטח ובטח לא להכתיב להם לצרכים שהם חושבים שזה נכון להם. אבל כן צריך לפקח, כי יש כאלה מקרים של ביצה. כן, אבל אתה לא יכול לשלוט להם, אתה יכול לקנות חטיף לבן שלך, והפינוק של הזה רשות חטיף. דיבור אחריה, לא אחרי עטיה. ואני חושב שאת צודקת מאוד, זה שהתכוונתי, שהמדינה נותנת 8 שקלים לסל מזון. לא, אבל זה לא עניין של זה, אבל אם אתה נותן 350, אתה לא יכול להגיד להם, זה תואם רק לבשר וזה, אם בא לך איזה ממתק לילד, עזוב, בוא, יש לנו בסוף, סליחה. בהחלט, בהחלט. את צודקת 100%. תודה רבה. אלמוג, אחרי עטיה אתה מדבר, חברת הכנסת עטיה. אדוני היושב ראש, תודה רבה על הדיון החשוב. לפני שאני אפתח את דבריי, אני רוצה להגיד שוב תודה ליוכי. אני פעמיים בשנה, אני מציקה לה. בראש השנה ובפסח יש לי רשימה ענקית של אנשים שדורשים שוברי מזון. אני מתביישת, לא יודעת למי לתת. הרשימה כל כך ארוכה, והיא אומרת לי, היא מגבילה אותי ואני מבינה אותה. אז כמו שהרב קניאבסקי אמר, זכרו לברכה, גם אם אני לא אהיה פה, גם כשאני אלך לעולמי, תדאגו לעניים. בדיוק קראתי את הכתבה הזאת, וגם תורת ז'בוטינסקי, 5 המ"מים. אני אומרת שצריך לתת סמכויות רבות למועצה, שתהיה מועצה עם שיניים. יש שם הרבה נציגים מכל המשרדים הממשלתיים, דיור, כלכלה, שיכון, ומה זה עוני, מה זה אי ביטחון תזונתי. עוני זה לא רק מחסור במזון, עוני זה לא דיור, עוני זה דיור, זה בריאות, מחסור בתרופות, תעסוקה, הכשרות מקצועיות. יש לטפל בשורש הבעיה ולחלץ את האנשים מהעוני. יש להעלות את התקציב לעמותות, זה לעג לרש, וגם להכפיל את המיזם מ-35 משפחות ל-70,000, ואני רוצה לתת לך דוגמה, אדוני היושב ראש, שאתה מוביל את הוועדה הזאת, ויש לך כוח בלתי מוגבל. במסגרת חוק ההסדרים, מרגיש את זה, אבל אני חושבת שכן, במסגרת חוק ההסדרים התקציביים, לפני שנה, אנחנו חילצנו את האזרחים הוותיקים, והעלינו אותם מעל קו העוני. זה היה מדובר ב-700,000 אזרחים ותיקים, שהם מתחת לקו העוני. הצמדנו את הקצבה שלהם, הם היו מתחת להבטחת הכנסה, והגדלנו את הקצבה שלהם, הצמדנו אותם ל-70% משכר המינימום. והיושבת ראש הוועדה, אני כן אחמיא לה, הקודמת, היא גם לקחה את הסמכות של הוועדה כאן, והיא נתנה דמי אבטלה לאלה שנמצאים בהכשרות מקצועיות. ואנחנו מצפים, כל חברי הוועדה, שתיקח את הסמכות, ועכשיו מגיע חוק ההסדרים וחוק התקציב, ואני חושבת שאתה יכול לעשות הרבה חקיקה, ולחלץ את האנשים מעל קו העוני. תודה רבה. אז קודם כל אני כבר אומר לחברי הוועדה, מי שיש לו איזה רעיון שיכול לעשות משהו, אנחנו לשירותו. זאת אומרת, לא רק יושב ראש יכול, כל חבר ועדה יכול. ואיך שאמרו, לא לתת, זה טוב שנותנים דגים, הכל טוב ויפה, פסח הוא קרב, אבל אחרי פסח, לא, לקראת הקריאה הראשונה צריך לעשות כל מיני מהלכים, תיקוני חקיקה, לחלץ אותם מקו העוני. תודה רבה. חבר הכנסת אלמוג כהן, בבקשה. אדוני היושב ראש, מכובדיי כולם. הנושא הזה הוא... קודם כל הוא בנפשי, אני באתי מאופקים. באופקים, תלמיד שיושב לידך בשולחן, אין לו מה לאכול לפעמים. ואני חושב שאנחנו כמדינה, ובייחוד אתה, אדוני היושב ראש,
בסוף מכיר את המצוקות הללו. יש את הוויכוח המאוד נפוץ וחשוב, דגים או חכות. אני בא ואומר דבר פשוט. ילד רעב, ערבי או יהודי, דרוזי או צ'רקסי, זה לא רלוונטי. הוא יהיה ילד רעב לפני שהוא יהיה הכל. הוא לא יוכל ללמוד, הוא לא יוכל להקשיב, הוא ילך בקלות למקומות שהכסף בהם הוא קל והמחיר הוא יקר, ובהכרח הדגים הללו הם חשובים, מפני שגם אם הצלחנו להוציא ילד אחד ביום אחד ולגרום לו לחשוב בקיבה מלאה, אז מה שנקרא קנינו את עולמנו. אני חושב, אדוני היושב ראש, שיש 3 מרכיבים שנצחו את המאבק הזה. עמותות פרטיות שבאמת מתהלכים בינינו מלאכים, אין לי מילה אחרת. זה פשוט אנשים שחיים למען האחר. המרכיב השני זה הרשויות המקומיות. בסוף החוכמה נמצאת אצלם. רשויות הרווחה כיום ברשויות המקומיות יודעות לסמן משפחות, העובדות הסוציאליות ואנשי האגפים עובדים צמוד אליהם, ואני חושב שהחוכמה בהכרח נמצאת אצלם. והשילוב השלישי הוא משרדי הממשלה, שבאמת עושים עבודה חשובה בעבודת קודש, אבל יש איזושהי תחושה, אני בא לדבר בשם אנשי הפריפריה, יש לעתים תחושה של נתק שהיא לא מוצדקת, אבל המרחק הגיאוגרפי הוא גם בהכרח יוצר את הדבר הזה, ומרגע שאדוני היושב ראש ידע להקים איזושהי מנהלת שתתכלל את 3 המרכיבים הללו, אני חושב שאנחנו נצליח לגרום להרבה יותר ילדים להיות צבעים, כי ילד רעב זה בהכרח ילד שהוא, אתה יודע, הסיכוי שלו להצליח הוא הרבה יותר נמוך, ואני אומר לך את זה אדוני מחוויה אישית. אני היה לידי בשולחן ילד שכשאמא שלי הכינה לי פרוסה בבוקר, היא הכינה גם לו, במשך שנים רבות. ובשבועיים שאמי לא יכלה להכין, בגלל סיבות אישיות, הוא הלך לרחוב, והיום הוא ברחוב, הוא עדיין ברחוב. ואני חושב אדוני שיש לך כרגע באמת פריבילגיה אדירה, להציל חיים ולהציל עתיד של ילדים. אני מאוד מקווה שהכלי הראשון שדיבר עליו משריקי, החוק הזה להקמת רשות לטיפול בעוני, במסגרת הזאת נוכל להכניס את הרעיונות שלך, אם יש לך. אנחנו מאוד נשמח שתבוא ותעלה את זה, ואולי תגיש אפילו בכתב הצעות שנוכל לשלב את זה בחוק. איך זה נקרא החוק? בטיפול בעוני או במיגור העוני? הרשת לאומית. מלחמה, מיגור, השמדה. אני הייתי רוצה הטיפול בעוני. יותר יפה. אולי נציע להחליף את השם, הרשות לטיפול בעוני. כי מיגור, השמדה, מלחמה, יש לנו ולמלשינים, אל תהי תקווה, לא בטיפול באנשים. יש נושאים רגישים שאתה חייב להילחם בהם, שאתה לא יכול... כן, יכול להיות. אולי, אני לא יחצן ולא משרד פרסום, להגיד איך צריך לקרוא לזה. יכול להיות שמשרד פרסום אמר, אם לא תקרא לזה מלחמה, לא יהיה כלום. זה גם מאבק, זה למאבק בעוני. מאבק, גם יכול להיות. אבל לא, על מי נאבקים? זה באמצע. טוב, יוסף פיוטרקובסקי, עמותה שעוסקת להחזיקם ולהחיותם, מה זה? שלום, בוקר טוב לחברי הוועדה. שמי יוסף פיוטרקובסקי, כמו שיושב ראש הזכיר, מעמותת להחזיקם ולהחיותם. אנחנו מחזיקים פרויקט מדהים ביופיו ועצום בכאבו בשם מזון ומחיה. במסגרתו אנחנו מחלקים כרטיסי מזון בצורה המכובדת והעילאית ביותר, שזה אומר כרטיסים נטענים שמחולקים למשפחות לפי קריטריונים. אנחנו מנצחים את 2 הבעיות שהוזכרו כאן קודם, לגבי הן השימוש שעושים בכסף רק לדברים טובים, והן לגבי חוסר הזמינות של האנשים לקבל את התמיכות, באמצעות זה שיש לנו, אני אגדיר את זה בצורה יפה, 150-200 מלשינונים מפוזרים בכל הארץ, בכל הקהילות, מקומיות, שכונתיות וכולי, שהם נותנים לנו את המידע למשפחות שזקוקות לעזרה הזאת, והם מקבלים כרטיסי מזון ניתנים, שבהם אפשר לרכוש רק מוצרי מזון בסיסיים. זה לא עובר בקופה, לא על סיגריות, לא על אלכוהול, אפילו לא על ממתקים, זה עובר רק על מוצרי מזון בסיסיים. עד כאן הפרויקט הוא מאוד יפה. החלק היותר עצוב שלו זה שאנחנו מחלקים, כמו שאמרתי, סדר גודל של 150 מיליון שקל בשנה אחת למשפחות במשך כל השנה. כמובן שבתקופה הקרובה זה עולה. ההשתתפות של המדינה בתוך ה-150 מיליון שקל, אני לא בקיא במספרים, אני איש שטח, אז אני לא יודע להגיד בדיוק איך. זה 2 מיליון שקל, בעיניי, אל תכעסו, אבל זה סכום קרוב לגיחוך. 2 מיליון מתוך 160? מתוך 150.
תעשו לבד את החשבון, זה 1%, בעיניי זה פשוט לא, אין לזה שום היגיון ושום סברה. אני לא רוצה הרבה להאריך בדיבור. מה שאתה אומר זה בעצם תלושי המזון שדיברתי על זה מ-2004. נכון, וזה מחולק במסגרות פילנטרופיות, זאת אומרת, זה עובד נטו מכסף שפשוט מגויס. ברגע הזה שאנחנו מדברים, מה זה ברגע הזה? כבר 2-3 שבועות, יש לנו 3, 4, 5 אנשים שיושבים בחוץ לארץ, והולכים לאנשים בחוץ לארץ ומבקשים מהם כסף בשביל משפחות פה, בשביל החלוקה של קמחא דפסחא, שמתרגשת ובאה עלינו בשביל הפרויקט הזה. ומה אתם מחלקים, סלי מזון? אנחנו מחלקים כרטיסי התנה. שבהם בן אדם הולך למכולת, קונה כמו שהוא מעביר את הכרטיס אשראי, הוא מעביר כרטיס כזה, ורוכש מוצרים, רק מוצרים, כמו שאמרתי, שהם עומדים זה תוספת על תלושי זה ללא שום קשר לפרויקט של המדינה, זה פרויקט פילנטרופי, כולו מההתחלה עד הסוף בנוי על תרומות, יש לזה את ההשתתפות של המדינה שהזכרתי קודם, אבל מעבר לזה אין שום דבר, אנחנו מצליחים לגעת בהמון משפחות, שאין שום דרך אחרת לגעת בהם, בין היתר, בזכות העובדה שאנחנו באמת לא תלויים במידע משום גוף ממשלתי, אנחנו מתעסקים עם הרבה משפחות שלא תמיד משתפות פעולה ולא תמיד פותחות את הלב ואת החדרים של הבית שלהם לספר מה קורה. אנחנו מחזיקים, בזכות זה שיש לנו, כמו שהזכרתי קודם, אנשים בכל קהילה, בכל שכונה, שמדליפים לנו את המידע מי צריך ומטפלים בכל הבירוקרטיה, יש אנשים שלא מסוגלים אפילו למלא את הטופס, יש בשבילם אנשים שממלאים בשבילם את הטפסים. אני לא רוצה להיכנס לקריטריונים, אני לא שם, אני בא מהשטח, אני רק רוצה לספר ב-20 שניות. אני פעם אחת הייתי במשרד, יום אחד, לפעמים נמצאים ולא כל כך מבינים. אני הייתי יום אחד במשרד, התקשרה אישה, אם חד-הורית מבית שמש, אמא ל6 ילדים, ואמרה שהכרטיס שלה לא עובר בשל ליקוי טכני. אמרו לה שהבן אדם שאחראי על הטכני, על הדברים האלה, יצא לחוץ לארץ לחתונה של אח, 3 ימים הוא חוזר. אז היא אמרה, אוקיי, בסדר. אחרי שנייה התקשרה חזרה, היא שואלת רק, מאיפה יהיה לי סנדוויץ' למחר עד שההוא חוזר מחוץ לארץ? אני אמרתי, הייתי שם ליד הטלפון, זה לא ככה התפקיד שלי. אמרתי להם, חייבים לפתור פה את הבעיה, חייבים לדאוג שיהיה לאישה הזאת מאיפה להביא סנדוויץ', צריך למצוא לה איזה כרטיס של מישהו אחר בבית שמש שעובר, לתת לו איזה משהו, אנחנו עובדים במסגרת מאוד מסודר, אנחנו לא יכולים לחלק כסף, לא להעברה בנקאית, אנחנו צריכים לדאוג שבן אדם יהיה לו כרטיס, והכרטיס לא עובר טכני, המשמעות היא שיש 6 ילדים שהולכים לבית ספר בלי סנדוויץ' בתיק. בזה אנחנו מתעסקים יום-יום, ברוך השם בסייעתא דשמיא, עם אלפי משפחות, מחזיקים, כמו שאמרתי, הרבה אנשים. אני מזמין את חברי הוועדה לקראת פסח לבוא, לא רק, כמו שאומרים, לראות, אני הייתי מציע לכם אפילו לבוא ולענות במוקד הטלפוני של הקשיים הטכניים, לשמוע את הסיפורים מאחורי הקלעים, לראות את המשרד, איך הוא עובד, איך מטפלים בכל כך הרבה משפחות כל יום עם בעיות, דואגים להם שיהיה להם את הנושא הזה של המזון לקמחא דפסחא. תודה רבה. אני רוצה לפנות למשרד החקלאות, כי יש הרבה, תמיד ברקע של כל הדברים שמדברים על עוני ועל מחסור, אני זוכר כל השנים שיש לי סיוט מהעניין הזה שמשמידים הרבה פירות וירקות כדי לשמור על המחירים. ואני תמיד חושב שהם היו מחלקים את זה לאנשים שאין להם, וממילא לא יעשירו את החקלאים, אולי זה פתרון יותר טוב מאשר להשמיד. אני מתנצל שאני ממקד במילה הזאת, אבל את משוחררת להגיד את כל האסטרטגיה של משרד החקלאות בעניין הזה. תודה רבה. אני אומר את השם, תדעת את השם. ציפי פרייטקין. השמדות של תוצרת חקלאית טרייה אסורות. יש צו של השר שמגדיר בדיוק את האיסור, השר לא מאשר השמדה, אלא אם כן מצורף הסבר מפורט שמנמק ומסביר שנוסו כל הדרכים האחרות להעברת התוצרת. אז זה אין. מגדלים תורמים המון תוצרת באופן ישיר. אנחנו ניסינו לפני מספר שנים להתערב בזה ולנסות לשפות מגדלים ולעודד אותם להעביר תוצרת לתרומות, ונותרנו עם כל הכסף בקופה. מגדלים מעבירים תוצרת לתרומות ואין כמעט תוצרת שמושמדת. לקט ישראל מכיר היטב את הסיפור הזה. משרד החקלאות אחראי על כל הנושא של ביטחון מזון ברמה הלאומית, לא ברמה הפרטנית. וביטחון מזון זה אומר להמשיך לגדל כאן חקלאות יצרנית ולאפשר לחקלאים להתחרות בכבוד בכל תוצרת מיובאת. תודה רבה. ברשותך, אני רוצה להגיד כמה מילים בשם האנשים שחיים בשטח. מה השם? אני דורית בירן דקלבאום, אני חברה במועצה לביטחון תזונתי וגם פעילה בפורום מאבק בעוני. נציגה ואני רוצה כל הארגונים בתוך המועצה. בתוך המועצה, בבקשה. אני רוצה להתחיל דווקא עם דברים של סמדר. אנחנו מפעילים רשת של פעילים שחיים בעוני ארצית שפועלת
השפעה על מדיניות, כדי להשמיע את הקול. בדרך כלל לא שומעים את האנשים, ובעקבות הדברים של סמדר אני רוצה להגיד כמה דברים. אבל אני אתחיל עם הדברים של סמדר. שמי סמדר, רציתי להיות בדיון, אבל אני לא יכולה לוותר על אף שעה של ניקיון שאני משיגה. גם בעלי עובד כפקח שישלמו באוטובוס. בלי הירקות והכרטיס מזון של המזוהם, אנחנו פשוט נאכל פחות. גדלתי כילדה לשני ניצולי שואה, וגם אני אף פעם לא משאירה אוכל על הצלחת. אני אישה דתייה, אם ל3, כולל חייל עם צרכים מיוחדים, שמתנדב וגם סטודנט. אני מתנדבת במצילות המזון, כדי שכמה שיותר משפחות יקבלו פירות וירקות, שאחרת היו נזרקים. היא מוסיפה ואומרת, עקב קושי כלכלי מתמשך, החודש חוגגים פורים, עקב קושי כלכלי מתמשך, למרות שאני ובעלי עובדים, לא הצלחנו לשמוח בפורים. רציתי לשלוח לשכנות שלי משלוח מנות בפורים, והתביישתי שאין לי יכולת לקנות מצרכים וממתקים לילדים שלי. בכל התקופה שהם היו ילדים, כולל סעודת פורים, חגגנו בעמותה שנתנה ארוחות חג וחילקה משלוח מנות לכל ילד. משהו פה לא ברור, הדבקתי חיוך ולקחתי את הילדים שיהיה להם קצת פורים. שנאתי את החג הזה, הוא מלשין על האין של המזון בבית, אין ופל ושוקולד ויין למשלוח מנות היום. זה פחות קשה, היום זה פחות קשה, ועדיין זו תחושה קשה, שמאות ואולי יותר משפחות בארץ חווים אותה, ופורים הוא לא חג שמח. תודה וסליחה שלא הגעתי, כי הייתי חייבת לעבוד. תודה רבה. עכשיו רגע, אני רוצה רק טיפה אני חייב לתת לעוד אנשים, ואני צריך לסגור את הדיון. אז אני מודה לך, אני רוצה לתת ללקט ישראל, רבית. כן, רבית דינמז יחזקאל. תודה כבודו. אנחנו ארגון שבעצם מציל מזון, ומאכיל כ250,000 אנשים מדי שבוע. אנחנו מצליחים להפוך כל שקל ל4 שקלים. אז אחרי כל מה שנאמר פה בעצם, אחרי שנעלה שהתמיכה בעמותות תגדל למעל 50%, ואחרי שבאמת המדינה תכניס קצת יותר, לצערי אני אומרת את זה ככה אולי קצת בבוטות, את היד לכיס, כי זה מה שצריך לקרות, אפשר לעשות עוד הרבה דברים אחרים, שהם לאו דווקא תקציב. שליש מהמזון שמיוצר במדינת ישראל, הולך לפח, מחציתו ניתן להציל. ברשותך גברתי, סליחה שאני קוטע, אשמח להתייחסות גם בנושא צה"ל. בשמחה. צה"ל זה התורם הגדול ביותר שלנו, ואני אשמח להתייחס. אני רק רוצה להשלים קצת... תורם אמרת? תורם, בהחלט. האם בתי מלון יכולים גם לתרום? בתי מלון תורמים לנו גם, בוודאי. מפעלים כמו תעשייה אווירית, רשות שדות התעופה. בוודאי תורמים. אבל אתם יודעים מה, אתם מביאים אותי אולי לסוף הדברים. אמר פה כבודו שבארצות הברית 20%, החברות בארצות הברית מחויבות לתרום 20% לצדקה. בישראל החברות הממשלתיות לא חייבות לתרום. נותרים עודפים של מזון ואין חובת תרומה. אז זה למשל משהו שלא עולה בהכרח כסף, והוא לא מהתקציב של המדינה, אבל ניתן לטפל בו. בצבא יש לנו כמעט 50 בסיסים שתורמים את העודפים. דיילי? כן, on daily basis, ממש. אנחנו כל... ברשותך, סליחה שאני פשוט מאוד מעניין אותי. בבקשה. כי אני רואה כמה אוכל נזרק כשאני עושה מילואים וכו'. אז אני אסביר, אתה רואה את הדגים ואת הסלטים, שמטעמים של בטיחות מזון אנחנו מנועים לאסוף, אבל החלבון, שהוא באמת מה שבעצם מחפשים אותם נתמכים, התוספות המבושלות והפחמימות, אנחנו כן מצליחים להציל בתנאים מאוד מחמירים, זאת לוגיסטיקה מורכבת ביותר, ואני רוצה להדגיש פה כשאני אומרת, 0 תמיכה מהמדינה. הכל פילנתרופיה, הכל ממומן מפילנתרופיה. יש קצת תמיכה מהמדינה. אני מדברת על התמיכה בלקט ישראל. לקט ישראל לא נתמכת על ידי המדינה, אנחנו חלק מהמיזם בפירות והירקות. נדבר על המזון המוצע, על מסגרות הזנה, אז אתה, מנדי, אתה מרים לי למשפט הבא, אז אחרי שנרים את זה למעל 50% תמיכה, צריך באמת אולי גם להכיר במזון המוצל. היום לקט ישראל אינה זכאית לגשת למבחני התמיכה של משרד הרווחה. למה? מאחר שמוכרת שם לוגיסטיקה שרלוונטית למזון שנרכש. לצערי הרב, הסל המומלץ הוא סל של מוצרים שאנחנו לא מחלקים, אנחנו מצילים פירות וירקות ומזון מבושל, ואנחנו גם סבורים ורואים עין בעין עם משרד הבריאות בעניין הזה, שצריך להכיל לפחות או המלצה, כפל תמיכה, אם לא חובה
של חלוקה של פירות וירקות לנתמכים, כי לא ייתכן שמדינת ישראל תיתן את אותם 8 או 10 שקלים בצד ימין ותחזיר אותם חזרה בעלויות של נזקים בריאותיים. בסופו של דבר זה פוגע בנתמכים, מה שמכיל הסל, ולכן צריך פיקוח על תוכנו וצריך שהוא יכיל מוצרים בריאים ופירות וירקות. אדוני היושב-ראש, משהו בשאלה האחרונה קטנה, רק כדי שנבין, ברשותך אדוני, אם החברות הממשלתיות כן יוכלו לתרום לכם את המצרכים שאתם צריכים, כמה משפחות זה מתפרש ביום? אנחנו צריכים לעשות בדיקה, אני לא יודעת לענות לך את הנתון הזה, אבל אני כן יודעת להגיד שאנחנו יודעים להציל כמעט מעוד 40 חברות ממשלתיות. עשינו בדיקה, יש עוד 40 חברות ממשלתיות שיכולות לתרום לנו את העודפים. זה יכול להציל מאות אלפי אנשים מרעב על בסיס שבועי. תודה רבה. ארגון לתת, משפט אחד. אולגה. תודה רבה כבודו. ארגון לתת זה ארגון גג ל-210 עמותות שותפות ב-125 יישובים שמספקות מדי חודש מזון ל-95,000 משפחות, ונגע פה רבית, גם אנחנו מצילים מזון, בעיקר מחברות יצרניות וקמעונאיות. נגעו פה בנתונים ככה ושמענו סיפורים אישיים. במסגרת דוח העוני האלטרנטיבי אנחנו שואלים את אותם נתמכים, את אותם אנשים בקצה שמקבלים מזון, ומצאנו ש-47.8%, קרוב ל-50% מצמצמים בגודל הארוחות או מדלגים על ארוחות. כל זה קורה כמעט מדי חודש. עוד נתונים מזעזעים שראינו, ש-47.3 מקרב הורים נתמכי הסיוע נאלצים לוותר על תחליפי חלב אם עבור תינוקם, לצמצם או למול אותם במים. קשישים וניצולי שואה שמקבלים השלמת הכנסה מהמדינה, אנחנו מבינים ש-36.5 מתוכם מאלה שנתמכים נמצאים באי ביטחון תזונתי חמור. תודה רבה. אתה רוצה לסיים, יוסף ויטמן, אבל במשפט אחד. במשפט אחד, דבר ראשון, תודה רבה לחבר כנסת הרב ישראל אייכלר. זה מיותר, תמיד מעלה את הנושא. מבקש להזמין אתכם לשטח, את חברי הוועדה. תראו, הדברים שנאמרו פה הם ממש על קצה המזלג. לפני פסח, תרדו כולכם לשטח, לעמותות המזון. הייתי מציע שאיגוד העמותות שמתכלל את העמותות שיחבר אתכם באמת לשטח, להתחבר ולראות, לחוות את הדברים. ועוד נקודה אחת, אין נציגות של העמותות בוועדה לביטחון תזונתי. יש. אוקיי, עמותות חרדיות לפחות אני לא יודע שיש. גם יש. מה זה? אפשר לשמוע שמות? הנה, פה. אוקיי, יופי, יפה מאוד. אנחנו לא שמענו עליהם, וגם לא זה שיושב לידי, ואני מייצג עשרות עמותות. אני מאוד מבקש שברשות למאבק בעוני גם כן יהיה נציגות של העמותות החרדיות, טוב. רגע, נמצאת פה מישהו מיד אליעזר? אז אתם נמצאים במועצה הזאת? במועצה לביטחון. אז מי אמר שהם נמצאים? אין אישור אין אישור שעמותות יהיו בחברות בוועדה. זה מה שאני מבקש בוועדה לביטחון תזונתי, שיהיה נציגות של עמותות ועמותות חרדיות. אם מקימים את הרשות למאבק בעוני, גם שם שיהיה נציגות לעמותות וגם לעמותות החרדיות. תודה רבה. תודה רבה. על פי הצעת החוק שאנחנו נביא לכאן בעזרת השם, יהיו 7 חברים, נציגי ציבור מהעמותות השונות, אנחנו ניקח את זה בחשבון. כל ציבור בארץ, אם זה ערבים ואפילו אם הם חרדים, חייבים להיות מיוצגים בכל מקום. גם עמותות. זה אנחנו נעמוד בכל תוקף. אז סליחה רגע, שאלה חשובה, המועצה והרשות תהיה קורלציה? אני מאוד מקווה. כן. תהיה. אני חושב שהדיון שיהיה ב-20... יש פה בחוק המועצה, שגם אנשים שיש להם מומחיות בתחומי רווחה שאינם עובדי מדינה, וגם נציג מקרב הארגונים העוסקים בקידום הביטחון הסוציאלי, על פי החוק חייבים להיות במועצה. היועץ המשפטי לא אישר, אז צריך רפורמה. לא, אל תכניס פה פילים בחדר. אני רוצה להגיע לסיכום. הוועדה מודה לפרופסור רוני סטריאר על הדיווח ולכל העמותות, כל אחד בשמו יבורך, לכל הפעילים בתחום ולכל אלה בשטח שנמצאים עכשיו ומכינים את סלי המזון לקראת פורים והפסח לעניים. הוועדה תקיים ישיבת מעקב בעוד כחצי שנה, אנחנו נצא פחות, מתי שיהיה מוכן הדוח על ההתקדמות הפעילות והתוכניות של הפורום לביטחון התזונתי על כל התוכניות שלהם למעשה בפועל, פרופסור סטריאר דיבר על זה. הוועדה מצטרפת לדרישה של העמותות שעוסקים בזה להגדיל את המימון של סלי המזון בחגים,
מ8 שקלים בלבד לפחות 50% מעלות הסל, שזה המינימום 150 שקל, אז אנחנו רוצים להעלות את זה 75 שקלים, ואז המדינה גם תוכל לדרוש מהעמותות להעלות את הסל יותר. אנחנו נדבר עם שר הרווחה הרב מרגי בעניין הזה, ואולי אם צריך חקיקה מנהלת היועצת המשפטית, אנחנו נעשה גם חקיקה בעניין. אנחנו נמשיך להעלות את הנושא של המזון, וכבר בשבועות הקרובים נביא לדיון את הצעת חוק הרשות הלאומית למאבק בעוני. אתה יודע מה, את המאבק אני אתן לך. לא שאני לא יודע לעשות מאבק, אבל... זה השם. כן, אנחנו נבדוק דיון וחקיקה לחייב חברות ממשלתיות לתרום תרומות מזון. חשוב. כן, שזה יהיה בחקיקה. מזון בריא, חס וחלילה, שלא ישימו רעל שם ולא דברים לא בריאים. יש היום 40 חברות שמממשות, יש 40 חברות ממשלתיות שיכולות לתרום מזון, כך אמרו לנו מארגון לקט. אני קורא לחברות הממשלתיות עוד לפני שאנחנו נעשה את התקנה, שהם יפתחו את הדלתות ויתנו את המזון, לחלק את זה לעניים, ואז אנחנו נוריד את כל אדוני היושב ראש, נראה לי שאם אנחנו נגן עליהם בחוק, הם ייתנו. בלי זה הם לא ייתנו. החברות... הם מוגנים כבר, הם מוגנים. מי אמר את זה? אני. הם מוגנים. אם הם מביאים... אתה בטוח במה שאתה אומר? כן, כן, כן. אחרת מה האינטרס של תעשייה אווירית למשל? יש חוק עידוד תרומות מזון, שלקט הייתה שותפה בקידום שלו, והחוק הזה פותר מאחריות נזיקית ופלילית ב-2018, רק אם הם פעלו לפי הדין. אני רוצה להאמין שחברות ממשלתיות פועלות לפי הדין, וזה פותר גם את העמותות שמטפלות אם פעלו לפי הדין. יש היום חברות ממשלתיות שתורמות לנו, אין עם זה בעיה. תודה רבה. הבשורה הזאת שיש לחברות הגנה בדין שהם יכולים לתת מזון, מחייב את החברות הממשלתיות מרגע זה לתרום, ואנחנו אולי נצטרך לעשות תקנה או חוק. תודה רבה לכל המשתתפים, הישיבה הזאת נעולה.